טוב, היום נדבר על איך מצליחים במבחן. מה זה אומר איך מצליחים במבחן? מבחן הוא לא רק כמה שאתם יודעים, כמה שאנחנו יודעים את החומר. מבחן זה אחוז גדול ממנו, זה הצעד המנטלי. זה כל מיני פעולות שאם אני עושה, מעלות לי את הסיכוי להצליח במבחן ולקחת את הידע שלי ולהפוך אותו למקסימום שאני יכול למצות ממנו. עכשיו, אתם מכירים את האנשים האלה שתמיד מגיעים בלי לדעת הרבה ומוציאים גבוה, ואת אלה שלומדים ממש חזק ומוציאים תמיד פחות ממה שהם יכולים. בואו נראה כמה שיטות שאפשר לעשות על מנת להעלות את הסיכויים שלנו להצליח. שיטה הראשונה זה לעבור קודם כל ברפרוף על הטופס. אני יודע שבהתחלה זה לא נשמע טוב, אנחנו רוצים ישר להתחיל, יש לחץ כזה. לא, להתחיל לרפרף על הטופס, לעבור על כל השאלות, להבין, אוקיי, פה זה טריגונומטריה, פה זה אלגברה ליניארית, פה זה, להבין מה שאלו בכל שאלה בערך, וזה מוביל לטיפ הראשון, להתחיל מהשאלה הכי פשוטה. מאוד מאוד חשוב להתחיל מהשאלה הכי פשוטה. זאת השאלה שאנחנו יודעים הכי טוב לפתור, חומר שאנחנו הכי נוח לנו איתו. עברנו עליה, ראינו שזאת שאלה יחסית פשוטה, לא מנסים להתקיל אותנו פה, לא מנסים לתת לנו איזה משהו יותר מדי מסובך. פותרים אותה. הדבר הזה מאוד מאוד מרגיע, נותן המון ביטחון להמשך המבחן, נותן לך לסמן איזה וי בראש. אוקיי, יש לי 30 נקודות בבנק, זה לא חייבת להיות השאלה הראשונה, עדיף למצוא את השאלה שהכי פשוטה לנו ולהתחיל ממנה. טיפ שני, הכי חשוב, זה הטיפ הכי חשוב ודרך אגב שהכי קשה ליישם. ברגע שנתקעים על סעיף או על שאלה יותר מ5 דקות ממשיכים הלאה. כולנו מכירים את זה שאנחנו באים למבחן ופתאום יש איזה סעיף, מתחילים להילחם איתו. מה שאנחנו לא מבינים, שנפלנו כנראה לאיזה סעיף שהמורה בכוונה שם. איזה סעיף, המורה בכוונה שם 10-15 נקודות מאוד מאוד קשות בבחינה, שלא כולם יצליחו להגיע ל-100 או ל-90. אז כנראה נפלנו על אחד מהסעיפים המאוד מאוד קשים, אנחנו נלחמים בו, בינתיים אנחנו מאבדים את כל הביטחון שיש לנו מעצמנו, מבזבזים המון זמן שהיינו יכולים לסגור על סעיפים יותר קלים, והסעיף הזה עולה לנו הרבה יותר מ5 נקודות, הוא עולה לנו 20 או 30 נקודות שאנחנו מפסידים בכל המבחן. חשוב מאוד, מגיעים לסעיף הזה, מתחילים להילחם, יש את הדבר הזה שאתה אומר, אני חייב להצליח עכשיו כבר, אני בתוך הסעיף, בזבזתי גם ככה זמן, אני חייב לסיים. לא. לעצור, לעבור לשאלה אחרת, לצבור ביטחון, ולחזור לסעיף הזה בסוף שיש זמן, ואתם תראו שאתם תחזרו מנקודת מבט אחרת, ויהיה לכם הרבה יותר קל לפתור אותו. זה הטיפ הכי חשוב, לא להיתקע על סעיף יותר מ5 דקות. זה טיפ יותר טכני, לא לחשב עם קיצורים. במבחן באים, אם יש לי להציב 2 כפול n בשלישית, אני לא ישר נותן תשובה, אני כותב 2 כפול 3 בשלישית, עושה כמה שיותר חישובים, זה נותן לבוחן לראות שהצלחתי, ולא פתאום נותן לו איזה העברה שהוא לא מבין מאיפה, ואם טעיתי בטעות חישוב הוא יוריד לי הכל, אוקיי? למי שבודק את המבחן חשוב לראות שאתם עושים לפי שלבים, והדבר הזה גם מצמצם מאוד מאוד את הטעויות חישוב. לא לעשות את הקיצורים האלה, פשוט להציב, שלב אחרי זה לכתוב, לעשות את זה מאוד מסודר. להביא בקבוק מים לבחינה, אני יודע שהרבה אוהבים להביא גם חטיפים וכל מיני דברים, בקבוק מים זה מאוד קריטי. למה? א', אחרי כל שאלה, סעיף או משהו שלא הצלחנו, או פתאום קטע שנכנסנו ללחץ, חשוב מאוד לפתוח את הבקבוק מים רגוע, ללגום ממנו קצת. הדבר הזה, הפעולה הזאת מאוד מרגיעה אותנו, אוקיי? גם כשאנחנו שותים זה מרגיע אותנו. זה חשוב מאוד להביא בקבוק מים למבחן, וכל איזה חצי שעה לעשות עצירה של כמה שניות, לשתות ממנו ברוגע, לא בלחץ לשתות. רגוע, לשתות, לאט, לתת לזה 10 שניות, להרגיע את המוח ולהמשיך הלאה. זה סעיף רוב האנשים עושים אותו גם ככה, לקום לפחות שעה לפני המבחן. למוח שלנו לוקח בערך שעה מאז שאתה קם, מאז שאנחנו קמים להגיע למצב של תפוקה שהוא יכול לפתור מבחן, לא לקום חצי שעה ולרוץ, לפחות שעה לפני כבר להתעורר ולהיות על הרגליים. לזכור, אם לכם קשה אז לכולם קשה. אם נפלתם על שאלה קשה, להגיד לעצמכם במבחן, אם לי קשה לכולם קשה. אם לי קשה אז לכולם קשה. להרגיע את עצמכם, זה כנראה שאלה קשה, זה כנראה שאלה שיתנו עליה יותר ניקוד, יבדקו אותה ביותר קלות, לנסות להוציא ממנה את המקסימום, כמו שאמרתי, לשמור אותה לסוף, לא להילחם איתה בהתחלה. עם הסעיפים הקשים אנחנו נלחמים רק בסוף המבחן, בהתחלה אנחנו לוקחים את כל הנקודות שאנחנו יכולים, עם הקשים בסוף. וזה הכל, ותיכנסו
לדף שלנו, למורה פרטי בפייסבוק, תשאלו איזה שאלה שאתם רוצים, אני אחזיר לכם תשובה, הצוות שלנו יחזיר לכם תשובה, תראו את הסרטונים שלנו, וזה גם יעזור לכם מאוד במבחן. יאללה, בהצלחה.